חמישי נפל. כן, מפה רואים אותך. נכון. לא פעם שרואים את זה, אז יודעים שעוד מישהו נפצע או נהרג. זה קשה, זה גם ככה קשה בדרך כלל. השנה אני חושב שכל קיבוץ הרגיש כמה הוא לבד בתוך כל הטירוף הזה. חטפתי 6 נונטטים באיזה יום שישי אחד, ואז אני קולט שלמוצב בטורמוס אין מים. אין מים. הצינור שלהם חטף. ואמרתי, אין מצב שלא הולך להיות להם מים לפני שבת. ואין, בין הנונטטים האלה אני רץ, מתקשר לאיש מים שלנו, שהוא בכלל במילואים בעזה. ולא אכפת לי, אמרתי, מצידי אני מת, אבל יש מים למוצב בשבת. זה אחד הימים המדממים מתחילת המלחמה בצפון. 5 בני אדם נרצחו מפגיעת רקטה בעת שעבדו בקטיף תפוחים במטס סמוך לגבול. 3 שעות אחר כך שוב חקלאים משלמים בחייהם. סיוון סדן נקלע למטח הירי של חיזבאללה ויצא מרכבו כדי למצוא מחסה בתעלה סמוכה. יש לו דמיין שחייו ייגמרו במקום שכל כך אהב, בשטחים החקלאים הסמוכים לביתו, בקיבוץ כפר מסרק. אני מרסס פה עם טרקטור, בזמן הקטיף נחתה פה הרקטה. איזה קצור. גדר הרוסה לגמרי, קוצים מלאים פרי, שופכים. הייתי בפרדס, זה לא אותו אחד. נפל, ממש בתעלה שבקצה הפרדס נפלה. 100-150 מטר מאיתנו כשעבדנו בקטיף. כל פעם שרואים את הכתום או את הלבן על המסך ורואים מלכיה, יפתח, מנרה, לישון, לא משנה, שטולה בגליל המערבי, זה אומר ש... במינימום זה רקטה נפלה בשטחים פתוחים, סו קול. ויכול להיות שעכשיו נשרף המטה, יכול להיות שנפגעה מערכת מים. בהתחלה הרגשנו, מה זה לבד? בדידות מטורפת. ההרגשה שאין, שזה אתה מול העץ, מול אלוהים. נשרפה לי חלקה, כאילו, של מלכיה, שלנו. ומתחילות לרדת לי כמעט, כאילו, ההתחלה של דמעות. ואז אני אומר לעצמי, כבינימט, אנשים פה נהרגים, חטופים, מה, אתה הולך לבכות על חלקה? יאללה, תתגבר, תתעשת. תמשיך עם מה שיש, לא הכל נשרף, יש לך עם מה לעבוד. תעבוד עם מה שיש. היו יורטים איזה קילומטר מהקיבוץ? יש שם החורש, ברגע שהחורש נדלק, זה... הייתה רוח צפונית מאוד חזקה. שום דבר לא עוצר. נשרף 300 דונם מהמטה, וברגע אחד פשוט... הכל נשרף, 30 שנה של עבודה, ירדו ברגע אחד לטמיון. את יודעת, יש לך אבולוציה של למידה, כי את לא נולד כבאית. עכשיו, לאט לאט, משקפי זה, משקפי אבק, לאט לאט, מחסומים, מסכת אבך, לומדים לשים יותר טוב דבלאו על הגב. זה המציאות של להחליט אם אתה יורד למטה ומחבא את זה ואולי חוטף טיל נוטט, או שאתה מציל רק את הקיבוץ כי הרוח חזקה מדי. אתה מקבל כמה החלטות ב-10 שניות, ואתה מבין שאתה מעדיף לוותר על המטעים ומציא את הקיבוץ. אני הייתי עושה הפוך. שיסרף הקיבוץ, הייתי מציל את המטעים. אין מה לעשות, כל אחד מהסדר הזה. זה מה שמחזיק את האירוע הזה, שנקרא גבול הצפון, זה החקלאות. כל מקום שהמדינה הזאת מחזיקה את הגבולות, זה דרכנו. אין שום אופציה אחרת. 13 חודשים, מה אתם מצפים שישאר אם לא נחזור? מה? אי אפשר לעשות חקלאות בשלט רחוק, זה לא עובד.